יודע כמה חרא אכלתי בגללך? באיזה זכות אתה מחליט פתאום שאתה לא עושה כלום? אני לא חוזר לעבר. כן, נתקע לו המנטרה הזאת והוא לא מתקדם. אתה לא מבין שאין לך ברירה? אתה לא מבין? זה יפתח פצעים שיחיבו ליותר מדי אנשים. סבבה, נגיד ואתה צודק. אתה תחזור לחיים שלך, היית תחזור הביתה. מה הייתי? מה איתך? כולם חושבים שאני מת. מבחינת כולם פה אתה חי. בארץ, כולם חושבים שאני מת. וואלה, הוא מת. מישהו אחר חי במקומו. עידן, תעשה לי טובה ואת השטויות שלך תשמור לאנשים שבאים לחפש פה הרע, בסדר? אתה לא חייב לחזור לחיים האמיתיים שלך. הרי גם בארץ, בקיבוץ, תמיד הרגשת זר, לא? אוקראינה היא המולדת שלך. איגור הוא המשפחה שלך. קיבלת הזדמנות לסיבוב שני בחיים. תחשוב על זה. כמה אנשים זוכים להיוולד מחדש? פעמיים.